שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני ברכת שהחיינו. כידוע, קונה בגד חדש, הוא שמח בו, נהנה ממנו. בגד משובח, לא הכי יוקרתי, אבל לא בגד פשוט. מברך המנהג בלבישה הראשונה ואיך שהחיינו. קרה מקרה, אדם קנה בגד חדש. פתאום גילה שהבגד פגום, יש בו פגם. אז הוא מתכנן לחזור לחנות ויחליפו לו לבגד אחר. שאלה אם הבגד האחר מברך עליו שהחיינו או לא. אם האדם הזה בירך שהחיינו על הבגד הראשון, פשוט הוא ברור שלא יברך שוב על הבגד השני. פשוט. למה? כשמחליפים לך בגד אתה לא שמח. מה השמחה בזה? שמחה שקיבלת בגד חדש, יצא פגום, יחליפו לך. ההתחדשות הגיעה לי בגד חדש. זה מחליף את הבגד ההוא. אין פה שמחה מיוחדת. אבל אם לא ברך על הראשון, אפילו שימו לב, אפילו לבש אותו. שאדם שלובש ולא בירך, כל עוד שיש לו הנאה של הבגד בחידושו, מברך. פה, גם אם הבגד ההוא עבר זמן, ואין כבר הנאה מלבישה שלו, נקרא לו בשבחינתו, זה לא החדש כמו שהוא אוהב, אבל יחליף אותו, כי זה הפגום. הבגד הבא שיבוא, יש לו לברך עליו שיחיינו, כי הוא לא ברך על הראשון. עדיין, והנעת לבישה עדיין קיימת, עובדה, זה יחליף את הראשון. אם ברך על הראשון, איזה שמחה יש לאדם שמחליפים לו? חייבים להחליף לו, היה פגום. אם הראשון הזה הוא לא ברך עליו, אז בשני יברך עליו. תודה רבה וכל טוב.